וואו, איזה בוקר נפלא ומרווה צמאון לאור יום. אני חושב שיהיה זה יום שונה, לא יום רגיל, יום רווי בחוויות מסוגים שונים. אני חושב שהיה זה ארנולד מאוטובוס הקסמים שאמר, ידעתי שהייתי צריך להישאר בבית, אך לא ככה עשה אנוכי. נהפוך הוא. אני אצא לי ממשכני ואחפש לי הרפתקה שתספק את רצוני אז לידע והנאה בעת ובעונה אחת. יובב, אנחנו יוצאים החוצה. דוד ודודה החליטו להביא אלינו בביקור נעים ומפתיע את שני בני דודיך אהובים, נזק וזיווה. אז אנחנו נאלצים לתת לך לשמור עליהם. אני ואמא הולכים לבחור מיטה בחנות המיטות הקרובה. המיטה שלנו נשברה אתמול כי אמא לא יודעת לשמור על יציבות בדוגי. שהיא ואני משתוללים כמו ילדים קטנים וחמודים וקופצים על המזרן. כן, זה מה שעשינו. תעשה חיים עם נזק וזיווה. עכשיו אני אוכל לחנך את בני הדודים שלי בדרכי האינטליגנציה והחוכמה שיצאו כמוני. כמו שהפתגם הסיני העתיק אומר, ילדים אי אפשר איתם, אבל אי אפשר ללדת בולי עץ, ולכן הם אינם בולי עץ. אבל כדי למנוע מנטליות של גולם בן יומו, יהיה מוכרח לספק להם את צרכיהם הרוחניים. הקשיבו לי בבקשה, צעירי הדור הנוכחי, אני רוצה לשתף אתכם, הזעתותים, בדבר חשוב מאוד שיתרום לכם כלים להצלחה במהלך חייכם. לא רוצים לצפות בכמעט מלאכים. כן! רוצים להישאר טיפשים ולצפות בתוכנית רדודה וממכרת שבטח עלתה להפקה סכום זעם! הוסיאל, מי אמור, איי קלינדו, איך יכולת לפגוע בי ככה? ז'קה, מי אמיגו, אני הכי חסיאמי. אסיילו, איי קלינדו, אני חייבת לספר לך משהו. אני לא אשתך אמיתית. אני התאומה המרושעת של השותף לחדר של דוד של אבא שלך, חואן! מפה לא ז'קה, אבל אתה רק בת 7. אלפחורסט, יש משהו שאני צריכה לספר לך, זיילו. אני לא בת 7, איי, בת 7 מתה מזמן. כעבור 3 שעות. אני יודע לקרוא שעון. סאסקה, אני לא אתן לך לעזוב את הכפר, אתה חבר שלי. מאוחר מדי, נרוטו. אני החלטתי לפרסם את הבייגלה של שמעון. אבל סאסקה, משם כל האורוצ'ימארו שהיה בסדרה. מה זה הבייגלה של שמעון? זה כמו הבאדי, רק טעים. אללי, האם זה ערוץ הילדים שלמדתי לאהוב? האם זה המקום האמיתי? חוששן איש עם סדרות כאלה, עבד עליו הקלח. זהו זה, מוכרחים לעשות מעשה. אל הזולה. ידידיי, ברוכים הבאים לזולה. תחילה אקרא בשמותיכם על מנת לוודא שכולכם נמצאים. אלירן, נוכח? זה אלירן. אנשים, אתם לא מאמינים מה קרה לי. אתמול אני הולך לקיוסק של יוסקי, אתם יודעים מה, הזקן הפראר המניאק הזה, שלא עשה אצל, כי הוא רצה לקדם את הקריירה שלו בתור מוכר סוכריות קופצות. קיצר, מה אני שומע? שהוא שמאלני. איך שמאלני, אחי? איך? נכנסתי לו לקיוסק, פוצצתי לו את הג'רג'ובה של אבא של הדודה שלו, אמרתי לו שאם מחר הוא לא הולך לשכם ומבצע פעולה של תגמול, אני לא יודע מה אני עושה לו. תודה רבה אלירן, זה היה סיפור מרתק במיוחד, וכמובן שעזרת לכוח המגן על משכן כל האזרחים ותרומתך נדיבה. יהונתן לוי, האם אתה כאן? יובב, עוד פעם אחת אתה קורא לי בשם הממסדי הזה שההורים הבני זונו שנתנו לי כשהייתי קטן וחסר ישע. אני מזמן שהתקלתי שיוכל אותך. קוראים לי בלייק. כמה פעמים אני צריך לומר לך? סליחה יהונתן. ואחרון ברשימתי, האם דודו קראוס נוכח? חזק וברוך אח שלנו. אוקיי חברים, אז אחרי שצחקנו נעבור לנושאים הרציניים. אתמול אני יושב, צופה בכיליון עיניים עם שני בני הדודים שלי בערוץ הילדים ומתחלחל לגלות סדרות באפס מנטליות תרבותית כגון כמעט מלאכים ונרוטו. לאן נעלמו כל סדרות האיכות? האוניברסיטה הקטנה, גינת ההפתעות, כדור פורח. אנו חייבים לעשות מעשה, לגשת למשרד הערוץ ולדרוש שיחזירו את הסדרות שתרמו ועיצבו את האופי של כולנו. אני בפנים.
לא ממש מעניין אותי. דודו, חכה לפני שתחליט. לפי דעתי תרצה לבוא מכיוון שמודיעין מהימן מוסר לי שבמשרדי הערוץ נמצא פרח שלא נראה כמוהו במדינה. אומרים שסגולות הריפוי והצבע שלו יכולים לגרום איך אתה אומר את זה? היי? פרח? היי? עם היד וזה? כן, צבע וזה. בטח, אני בא. בלייק, מה איתך? אני רק רוצה לומר שמאז ומעולם חשבתי שהערוץ הזה תומך בממסד, ואני לא מוכן להגיע לרשת הטלוויזיה הארצית ולמכור את כל העקרונות שלי רק בשביל לשכנע אותם להחזיר את המומינים לאוויר. אבל יש לי חרא עקרונות, אז אני בא.